בהתחלה היינו רחוקים, עכשיו יש הקלה גדולה, בוכים וצוחקים. יש לנו את המדינה שלנו, יש לנו את ארץ ישראל שלנו, יש לנו את התורה שלנו, והחיבור בין הדברים הוא המהות של משנת החמד. החינוך הדתי בשבילי זה קודם כל להיות דתי. מבחינתי חמד זה חיבור בין כל הקהילות המגוונות. זה הבסיס לכל ילד. אני בוגרת של החמד ואני יודעת שזה המקום מאוד טוב בשבילי. חמד זה משפחה. זה משפחה אוהבים, במשפחה מכילים, במשפחה לכל אחד יש מקום. במשפחת החמד יש גוונים שונים בשמחה. וכולם מקבלים עליהם, כל מלכות שמיים זה מזה, כולם מקבלים. כמה טוב, כמה טוב שנפגשנו, מה אני בלעדיכם, יחד התרגשנו, כל זה בשבילכם. חינוך עם נשמה, חינוך עם ערכים וחינוך לחיבורים. אני מלמדת בחמד, ולכן אני בטוחה שזה המקום הכי טוב והכי מפרה לילדים שלי. אני למדתי בחמד, באמת זה מקום מעולה ללמוד. כי זה הבית, אנחנו מרגישים בבית. הרבה ערכים שמעבירים לי אותם ואני צריך להעביר אותם הלאה. אני גדלתי בחמד והשאיפה שלי שהילדים שלי ילמדו בחמד. כמה טוב, כמה טוב שנפגשנו, מה אני בלעדיכם, יחד התרגשנו, כל זה פנים אל פנים, השירים שאהבנו, תודה על השנים. וידויו של מנהל בחמד. נעים מאוד, קוראים לי דוד כהן, אני מנהל בחמד, שזה היום לא בדיוק מנהל, זה יותר מנהיג חינוך. כן, ככה זה, פיתוח של הזמן האחרון. אתה יודע, אפילו ילדים בבית קוראים לי, לא קוראים לי אבא, אלא מנהיג חינוך, תדליק את הדוד. אתה יודע, ריבונו של עולם, אם מדבר גלויות, לפעמים אין לי כוח בעולמך להיות, אנא מפני המבחני מיצב אסתתר, מה אומר, מה אצטדק, מה אספר, למה אבא רחמן, למה? למה הסכמת להמצאה הזאת מבחני מיצב? ומלא המבחן, אבל למה לפרסם את התוצאות בפומבי? כי לפי המצב של המיצב, יש סיכוי שהשנה נכנס לרשימה אדומה, ואז יזמינו אותי לתרץ, ומה אני אגיד? שאני לא עומד בנטל, כי יש לי חמד של חברותה, חמד של חופש, חמד של תורה, חמד וחסד, חמד של בוגר, חמד לתמיד, שבוע חמד, חמד של מכללה, חמד וקהילה, חמד וגרעינים תורניים, והעמידו תלמידים הרבה, לכל אדם ישנה, יחד שבטי ישראל, חינוך לחיי משפחה, מצב פנימי, מצב חיצוני, מבחני בגרות, לב לדעת, מפתח הלב, התקף לב! אוי ואבוי, אני עוד אכנס לרשימה אדומה, לא נרדם בלילות, וזה גם על הפנים, רואים את זה, על הפנים. נו, יש את המנהג החדש הזה של לקבל את התלמידים בשער בית הספר, בחיוך של מנהיג חיוך. איזה חיוך? העיניים שלי טרוטות, והמיגרנה מקבצת לי את הגבות. כולם מפחדים ממני. כן, המורים והתלמידים כבר למדו שיש לי את הקו הזה של הקיבוץ פה בין הגבות, לא מתקרבים אליי. וכאילו שאין לי מספיק, אז כל שבוע פקל מחכה לי המייל של ליפשיץ. אוי, איזה מיילים. באמת, עם כל הכבוד לשליחות והמסירות הגדולה של האיש, אתה ראית איזה אורך? זה מיילים של מיילים. זה מתחיל בדבר תורה, אחר כך קולות מן השטח, ועודות הקהילה. מי מצליח להגיע לסוף? באמת שאני משתדל, ריבונו של עולם, למלא את שליחותי בעל מדן, באמת. סך הכל אני חמד של מנהל, סלש מנהיג חינוך. מה אני מבקש? קצת נחת, קצת חיוך, באמת.
האמת, הוא קל לי. אני מרגיש שנגול האבן מליבי. באמת, זה טוב הקטע הזה של התבודדות. ריבונו, זה בסדר אם מדי פעם אני אטריד אותך בבעיות הקיומיות שלי? תוכל לפנות לי מקום בין כל הברסלברים המתבודדים ביערות? מי יודע, אולי בקצב הזה שנה הבאה אני אמצא את עצמי באומן. פתאום הפסיק לי רעיון לסטיקר חדש שנחלק בחמד. תן חינוך, הכל לטובה! החמד שם לו למטרה לטפח את מוסדות החינוך, משל היו משפחה. משפחה מבוססת על שותפות חיים אוהבת של הורים ועל אחריות חינוכית תרבותית כלפי דור ההמשך. משפחות טובות הן גם משפחות שהמבוגרים שבהם לא שוכחים את עצמם ברגע שהם הופכים להורים. הם ממשיכים ללמוד ולהתפתח, להתקדם ולהשיג. החמד ואתם נותנים במגוון עשיר של פעילויות ושל יוזמות הזדמנויות אין ספור גם למבוגרים בבית הספר למצות את יכולותיהם ולהביא לידי ביטוי יצירתיות וכישורים רבים שלהם. אני עוקבת ורואה כיצד מעודדים העזה, יוזמה ומטפחים ותומכים ברעיונות חדשים. אתם המנהלים ומובילי המערכת חייבים להיות בעלי יכולת להגדיר את החזון וליישמו. להיות בעלי שאיפה להישגים וחתירה למצוינות, תוך הקפדה על ניקיון כפיים, התנהלות לאור ערכים ועקרונות מוסרים ראויים. הכנס הזה מנחיח את העון האנושי של מנהיגי החמד. הכנס הזה תובר רשת שהיא חלק ממערכת תמיכה השוקדת על פיתוח מקצועיות וערכיות, מתוך הבנה עמוקה של הצורך בזהות יהודית ובאחדות יהודית תחת קורת הגג של החמד. נזכיר לעצמנו, ערב חג הפסח, את מחויבותנו לאחדות, לחירות, לאהבת כל דצריך ולשלום. שאו ברכה להמשך עשייה איכותית ומקצועית. ברכת חג שמח לכולכם ולמשפחתכם. כן, אנחנו כל כך גאים להיות מערכת חינוך ממלכתית, ואנחנו מכבדים ומודים למשנה למנכ"לית, למנהלי המחוזות, המחמדים שלנו, המפקחים שלנו, המורים, הרבנים, המנהלים, ועל ראשם אהוב נפשנו ממש, רבי אברהם ליפשיץ. באתי אני ואשתי לעשות שבת אצל הבת שלי, והילד הנכד בכיתה ב' ואומר לי, סבא, אני רוצה בבקשה תגיד לאבא של חמד שישאל אותי שלוש שאלות מפרשות שבוע, פרשת בו ובשלח, ויתן לי פרס. אמרתי לו, מי זה אבא של חמד? הוא אומר, סבא, אתה לא מכיר אבא של חמד? כאילו שהוא מכיר. אתה לא מכיר אבא של חמד? אמרתי לו, בשביל מה אתה צריך אבא של חמד? סבא ישאל אותך שלוש שאלות, ויתן לך פרס. הוא אומר לי, לא, הוא נותן פרס לכיתה, לכל הכיתה. מצוות הקל, פעם בשבע שנים, עם ישראל בזבז זמן, ועלה לרגל במאמץ גדול, אנשים, נשים וטף, אבל חזרו חזרה למעמד הר סיני, מסבירים הפרשנים. ההתקהלות שלנו, אנחנו רוצים כולנו להשתדל, וכולם מקבלים עליהם עול מלכות שמיים זה מזה, להתקבל, לקבל תורה, לקבל השראת שכינה. אנחנו מתקהלים סביב המשכן של עצמנו, בלבבי משכן אבנה, וברדי לבנות משכן אישי, צריך גם משכן ציבורי, ואנחנו כולנו מתקהלים סביב משכן החינוך. אנחנו זוכים, אין בעל הנס מכיר בניסו נדמה לי, אנחנו זוכים לעסוק במשכנם, משכנם של עצמנו, ומתוך כך משכנם של תלמידינו, ומשכן תלמידי החמד כולם, כמקדשי שם שמיים בתפילה גדולה,
וזה דבר על יקל בעינינו. לצורך זה ההתקהלות שהיא עצמה מעמד מתן תורה, והיא עצמה תפילה להשראת שכינה. כנס מנהיגי חינוך, שאל אותי בשנה שעברה, למה זה נקרא כנס מנהיגי חינוך, יהודי חשוב? אמרתי לו, אנחנו לא בפוזה שאנחנו מובילים את העולם. אנחנו משתדלים להיות, לקחת את האחריות הזאת, השליחות הזאת, בענווה גדולה. וכשאדם לוקח את השליחות הזאת בענווה, ויודע שהוא הנני, במסירות נפש, כמו שמנסים לגעת בשולי גלימתו של הרב עוזיאל, שם נמצא המנהיג החינוכי. בחמד יש מגוון גדול של ציבור, תמולי הדיון בכנסת, עד כמה מושכים את הכיפה הסרוגה. אמר שם מישהו, אין גבול למה שאפשר למצוא את הכיפה הסרוגה, הכיפה הסרוגה שייכת לכל עם ישראל. כולם יכולים להיות, לא כולם, כולם צריכים להיות. אנחנו בכלל לא אנשים שיש לנו אמירה למישהו שרוצה או לא רוצה. כל מי שרוצה ליטול תורה יבוא ויטול. אנחנו רגילים לומר את משל המחוגה, שהמחוגה בעלת שתי זרועות. זרוע אחת נטועה בתורה, וככל שהזרוע אחת נטועה בתורה, הזרוע השנייה יכולה להיפתח לעולם הרחב. והמחוגה נאחזת בתורה, ובו זמנית המחוגה היא התורה כולה. לא רק הזרוע האחת שנטועה בתורה, התורה היא תורת חיים. בגלות אין לעולמו של הקדוש ברוך הוא לדלת אמות של הלכה בלבד, ובארץ ישראל התורה משפיעה על מציאות החיים, ואנחנו חיים בגדלות, בשליחות, בכל מציאות החיים, מתוך עולמה של תורה. רוצים להתפלל ריבונו של עולם שיזכה אותנו, להמשיך להיות שליחים נאמנים, שנכוון לעשה רצונך כרצוני, שנכוון לשם שמיים, שלא היינו שום דבר משלנו בתמונה הזאת, שנכוון לתפקיד הגדול שלנו במדינת ישראל, בארץ ישראל. והקדוש ברוך הוא יזכינו יחד לקדש שמו ברבים. שלום לכולם. הנה, זה המשפחה שלי. זה אבא ואמא שאוהבים אותי ומלמדים אותי. וזה סבא וסבתא, אני מת עליהם. וזה עידו אחי הגדול, הוא בצבא, בגבעתי. והנה כאן כולנו ביחד, כל המשפחה. וזה אני. בבוקר בתפילה ציפור השיר נתנה בתוך העיסוק שלו בגננות אתה רואה את העיסוק שלו עם בני אדם איזה לבביות, איזה ברכות, איזה אכפתיות מי שברך אבותינו אברהם ויצחק ויעקב משה ואהרן כל המורים של החינוך הדתי אתה נכנס בוקר טוב רוטל דברוכי כבר אתה נרגע, אתה שמח שכל כל מישהו בא מחייך אומר לך בוקר טוב בצורה כזאת על הבוקר הלב אומר אלה טיפה של יום חדש בוקר טוב, שבוע טוב בוקר טוב, שבוע טוב, מה שומך? בחיי השבת? בסדר? ברוכים הבאים למשפחת חזון יעקב באשדוד אלוהים זיכה אותי להיות ראש המשפחה אם אתם שמים לב אצלנו הכיתות הן לא כיתות הן בתים ככה אני מאמין בחינוך הילדים כבית גדול לתת אהבה, הקשבה בן אדם הזה במסירות נפש עומד כל בוקר בשער האהבה והחיבה והחיבוק והחום שהוא נותן לילדים זה מה שמחזיק את בית הספר פעם שאני עומד ויורד גשם אז הגרביים שלי נרטבות אז לי יש זוג גרביים רזרבים כאן במגירה כדי שלא יישאר כל היום בגרביים רטובות הלב אומר הלב נרגש יונתן שטיימץ בוקר טוב, דניאל בוקר טוב, מה נשמע? בטעם דבש מודה אני אם אתה עצוב אז זה משמח לך את הלב כאילו, ואם אתה שמח אז זה עושה אותך עוד יותר שמח אני מרגיש גאווה שהמנהל כל כך אוהב אותי וזה בוקר טוב, יום נעים אנחנו לקחנו על עצמנו לתת המון המון אהבה לילדים האלה, לחזק אותם בחיבוק גדול
להיות בקשר איתם, לנהוג בהם בכבוד ובהערכה גדולה למאמצים הללו. זה אחד הדברים ששומרים אותך במסגרת של לימודים. יש הרבה ילדים פה שלפעמים כאילו חושבים על לוותר וזה, ואז חושבים על מאמץ שהצוות והרב שכר עושה בשבילנו. ליבי כבר ער, מודה אני. הודיה התקבלה לבית הספר בזרועות פתוחות, למרות שמדובר בילדה שזקוקה לסייעת צמודה. הכיתה קיבלה אותה מאוד מאוד יפה, התלמידות מאוד מאוד אוהבות אותה, והיא תורמת, היא תורמת לנו יותר מאשר אנחנו תורמות לה. הקמנו כאן את פרויקט 10 בעקבות תלמידה אחת. ביקשנו ממנה לערוך סיפור על עצמה. היא פתחה ואמרה, שלום, קוראים לי גילת ואני אפס. אנחנו פשוט הוספנו אחד לאפס הזה, הפכנו את זה לפרויקט 10, פרויקט העצמה אישית שפועל באולפנית כבר 4 שנים, והבנות האלה הופכות להיות מנהיגות בקהילה. אותה גילת יצאה לשירות לאומי וידע להגיד בסוף, אני 10. תמיד הם אומרות לנו, את תצליחי, את תצליחי, אני מאמינה בך, כאילו. כן, אני מסתכל לך בעיניים, את תצליחי, צמח משהו, את חבל הזמן, תבוא לי פה עם תואר בטוח, כאילו, את תצליחי לעבור את הבגרות. ואני כזה, וואי, כאילו מאמינה בי, ואולי באמת אני אצליח. כי אין בעולם אהבה שולה היא אם בית מאירת פנים. כל אחד מצוות המורים והתלמידים רואים בכתובת לנחמה, למנוחה, לדקה של שקט ורגיעה. שולה היא כמו אמא בשביל כל הילדים פה, למרות שיש פה כל כך הרבה ילדים. שולה היא אמא של כולם, היא דואגת, היא מסדרת. כל פעם שלמישהו כואב משהו, היא ישר באה אליו. הכל באהבה. שאוהבים. הכל הולך טוב. אני עושה הכל, ניקיון, ילדים באים בזמן הפסקה אליי, אם הם לפעמים קורה, ההורים שכחו, הם שכחו את הסנדוויץ', אז אני, אין לי בעיה, אני מהר, אל תגיד כלום, אני מביאה לך. אישה אהובה על כולם, האהבה והחום שלה ניכר בכל פינה. שולה בשבילנו היא אימא, לא רק למורים, גם בפרט לילדים. הטעם של המרק הזה, טעם גן עדן. בחיים שלי לא טעמתי מרק הזה, אפילו באמת כל גם סבתא שלי מכינה לי הכי טוב בעולם, אבל של שולה יש מרק שבחיים לא טעם כמור. הייתי במיסי בצידור, כולם ההורים. מה, שולה, מה את עושה פה? מה, יש לך פה נכדים אליי? אמרתי לה, למה זה ילדים? זה לא נכדים שלי. רק אמא שלך. אני מרגישה שאת מייצגת כאן הבוקר הזה מאות אנשים ונשים, אבות ואימהות הבית. אנשים שלא תמיד נמצאים מתחת לאור זרקורים, אבל תמיד נותנים את כל הלב. אנשים שהם חלק בלתי נפרד ממערכת החינוך, ושהם בעצמם אנשי חינוך. אני מרשה לעצמי לומר שאני עומדת כאן כנציגת מאות ואלפי בוגרי החינוך הדתי, ורוצה לומר לך, שולה, ולכל אבות ואימהות הבית, תודה. אבא, אני רוצה לעמוד מולך, להאמין שאתה אבא טוב. אבא, אני צריך לדעת שאתה אוהב אותי ככה סתם, אבא טוב. למען בית השם אלוקינו, אבקשה טוב לך. אדוני אברך לך ומשלם. אדרן הלך מסכת ברכות ואדרך הלן. דעתן הלך מסכת ברכות ודעתך הלן. אדרן הלך סדר זרעים ואדרך הלן. דעתן הלך סדר זרעים ותעתך הלן. אדרן הלך מסכת מגילה ואדרך הלן. דעתן הלך מסכת מגילה ואדרך הלן. ישר בוחר בונו מכל העמים ונסן בונו אסתוי דורסו אשר כוחה בונו מכל העמים ונסן בונו אסתוי דורסו אשר כוחה בונו מכל העמים ונסן בונו אסתוי דורסו אשר כוחה בונו מכל העמים ונסן בונו אסתוי דורסו מלאמן, דוירו, דוירו, מלאמן, דוירו, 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 לימו, ישרו, ומלאמן, מלאמן, דוירו, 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 לימו, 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 דויר
אני לקחתי על עצמי את הלימוד של תוכנית הרמב״ם היומי. בתוכנית הזאת אנחנו כל יום עוברים על פרק אחד מתוך הרמב״ם. בהפסקה אחת אנחנו מצליחים לעשות את הלימוד הזה, ואנחנו כבר עומדים לפני הסיום פעם שנייה של הרמב״ם. כמדי יום מגיעים לכאן בתי ספר, אנחנו לומדים איתם. גם התלמידים משפיעים באופן ישיר על התלמידים, וגם לומדים להיות אנשי חינוך. ועם הלימוד הזה הם חוזרים אחר כך לקהילה. אני חושב שמהגליל יצא איזה אור חדש של תורה. אנחנו יוצרות, מציירות, ממחיזות, שרות. וכמו שדגים לא יכולים לחיות בלי מים, אז ככה עם ישראל לא יכול לחיות בלי תורה. אנחנו עסקנו בנושא של אברהם אבינו והצגנו כל מיני הצגות, ואני למשל הייתי פעם אחת אברהם אבינו. וזכאיני לגדר בורנים ובני בונים אני זוכר את היום שהגיע קיבר לכאן וללא שום התראה, נקישות על הדלת, אני אומר כן, נפתח את הדלת, אני רואה בחור עיוור, אני אומר לו, בבקשה, כנס. שאלתי אותו, מה שמך? הוא אומר, קיברט. אמרתי לו, ואתה באת ללמוד תורה? הוא אומר, כן. אני הגעתי לפני המשפחה לעיר הבירה, ואז המשפחה חיפשו אותי, וברוך השם הגיעו אליי וזה, והם היו כבר במחנות, בדיסאבה. ושם חיכינו כמה חודשים, וברוך השם כאילו עלינו בארץ דרך איטליה. למה אני מתרגש? פה אני הרגשתי כאילו 2,000 שנה עוברים לנגד עיניי. כל מה שלמדתי כל חיי, התנקז לרגע אחד, שבו אני רואה את הבחור הזה. עומד מולי. הרגשתי כאילו אני נמצא בזמן ירמיהו הנביא, כאשר אש אוחזת בארץ ישראל. מיליונים הרוגים, דם נשפך. ירמיהו הנביא עומד ומנבא על אחרית הימים. ואנחנו פה באחרית הימים. באותו רגע נזכרתי בפסוק, בבכי יבואו ותחנונים וביליהם, הוליכם אל נחל המים, בדרך ישר לא ייכשלו בה. בא מעבר ופיסח, קהל גדול יבואו הן. כאילו הנבואה צומחת מתוך הספר, מתוך התנ"ך, ומתרחשת מול העיניים שלי. שאלתי אותו פעם על פסוק, אמרתי לו, איפה כתוב הפסוק הזה והזה? והיה לי ברור שהוא יודע, והוא אמר לי, אני לא זוכר, באמת, באמת שאני לא זוכר. אמרתי לו, אולי בכל זאת, אני לוקח תנ"ך לידו, מתחיל לדפדף, אז הוא אמר לי, אולי בנביאים אחרונים איפשהו. הוא כזה, כאילו הוא חושב, ואני מחכה, ואני מדפדף, בירמיה, בזה, הוא אמר לי, אולי בירמיה, באזור פרק מ', אולי פסוק כף, בול. אני יכול לומר שהוא סמל, אות ומופת לאהבת תורה. זה הזמן להודות בשמי ובשם קיברט ובשם מאות אלפי ילדי העולים לישראל מכל ארצות תבל לחינוך הממלכתי, דתי, ציוני במדינת ישראל. שקיבל אותנו בזרועות פתוחות והעמיד ברשותנו את מוסדותיו הנפלאים והברוכים. קיברט ורקו לא זכה לראות עיניים, אך הוא זיכה אותנו, תלמידי הישיבה, באור גדול של שמחה, של אהבה ושל חסד. אגדה של פסח בכתב ברייל ותמונת תבליט
שעליה חקוקות המילים ירושלים והפסוק אם אשכחך ירושלים תשכח ימיני. טוב חבר'ה, אנחנו הולכים עכשיו לבצע את המנון שבוע חמד, שיהיה לנו בהצלחה, קדימה. זה מה שהמיוחד בבית ספר, שאנשים מאמינים בך, שיש אוזן קשבת תמיד, שסומכים עליך, שלא מסתכלים עליה בתור, איי, שרה, את עליי אתיופית, אלא באמת אני מרגישה שווה כמו כולם, וזה לא משנה שיש לי צבע כזה או אחר. איפה אני רואה את עצמי בעוד 10 שנים? זה בטוח שאני אהיה כבר עם תואר שני או דוקטורט יכול להיות, בעזרת השם. אני יודעת שאני אמשיך ללוות את בית הספר וכן לדבר עם האנשים, עם הילדים שלומדים עדיין בבית הספר, להראות להם שאפשר לקחת את עצמכם ולעלות קדימה. כאן חינוך בחיוב, כאן אחדות בלבד, כאן ניגון מיוחד לכל ילד, כאן צמרת ושורת. כל אחד יש לו משהו שונה, בכל זאת הרגשנו כולנו חלק ממשהו, למדנו על תרבות והיינו ממש חלק מהתרבות הזאת, כולם, לא רק אתיופים. אנשים שיוצאים פה מהבית ספר, הם יוצאים כאילו עם עמוד שדרה. תגיד את זה ככה, אני יצאתי עם עמוד שדרה. יש את הסיסמה של בית ספר, כל ילד יש לו ניגון מיוחד משלו. אז אני חושב שזה כלי לשנות מה שקורה בחוץ. אני חושבת שזה פשוט פתח לעולם חדש. היא סופרת באמהרית, היא בלונדינית, אבל היא סופרת באמהרית. חגגה את חג הסיגד, יחד עם כולם. אנד, לולה, סוס. שאני בוגר חמד קדומים וסגרתי איזה מעגל לא מזמן כששלחו לי את המילים של השיר הזה חמד וביקשו שנלחין אותו וכמובן שאשתי ואני התחברנו אליו מיד וזכינו להלחין את השיר והסגירת מעגל הנוספת הייתה זה שמי שיעמוד עכשיו ויבצע את השיר יהיו ילדי חמד של בית ספר קדומים של נחשון קדומים בניהולו של אלעד דויץ', אז קבלו אותם במחיאות כפיים, כי זה פעם ראשונה נראה לי שהם עולים על במה בבנייני האומה איתכם. בהצלחה. תיסעו עיניכם אל עבר ועתיד, כי תביא
כתומים שמחזיקים בידיהם שלטים ועליהם מופיעים שמות היישובים שבהם בתי הספר של החמד. חמד בעוצמתו. אמונה, זה דבר שבאמת באמת נושא אותנו למקום שהיום אני נמצאת פה. הימים שלפני הגירוש היו ימים לא פשוטים עבורי. אני התמודדתי עם פציעה, של נפילת פצמ"ר. זה לא פשוט. לקום מהריסות ולבנות. וזה מה שעשינו פה. גם כאן בבית הספר, יש לנו עין בוכה ועין צוחקת. עין בוכה על העבר שהיה לנו, אבל עין צוחקת, היא מחייכת, היא שמחה לעבר העתיד שלנו. חשבנו על 4 קבוצות של תפילה. קבוצה אחת זה היה תפילה חסידית, קבוצה אחת זה נבין ונתחבר, קבוצה נוספת זה יומן אישי. הסגנון הרביעי זה שרים ומתפללים, שמוסיפים הרבה קטעי שירה ולימוד שירים חדשים גם שקשורים לתפילה. גם כשאני לא מתפללת בכיתה, אז אני מתפללת עם שירים שלמדנו, וגם להיות אוהבת להתפלל. לפני שנה בפרשת ויקרא אירע הרצח של משפחה הרב אהוד, החתן שלנו, אשתו רות ושלושת הילדים יואב, אלעד והדס, השם ייקום דמו. זמן לא רב לפני כן, כשנודע שהיישוב נצרים יפונה מתושביו, הבת שלנו יחד עם אשתי צעירה באותיות גדולות על סדין שנתלה על קיר ביתם את הפסוק מהפיוט לך דודי. התנערי מאפר קום, מעין צוואה, לקום מן הנפילה הגדולה הזאת, להתנער מייאוש, לאחוז בדרך של אמונה, מכאן ממשיכים הלאה. בונים ישיבה עכשיו ביתמר, שתיקרא כאילו על שם אבא שלי. אני חושבת שזה חשוב מאוד להמשיך לבנות ולהתרחב. כי חוק כוחי
הכנס הזה בעצם בא בדיוק בזמן. חזרתי לפני כמה דקות מהלוויה של אותם ילדי חמד שנרצחו בטולוז. וזה כמובן הזכיר לנו מאוד מה שאירע לפני שנה באיתמר. ואנחנו רואים שעם ישראל קם על רגליו, מבין שבעצם אצלו אור גדול, צדק ויושר, אמת, אהבה ואחווה. במעמד מיוחד זה, אנחנו נרגשים להתחיל בכתיבת ספר תורה, שיכתב באמצעות ילדי החינוך הדתי, לזכרם של ילדי ישראל שנרצחו בפעולות טרור. דרכים ואת פוסעת חרש אוספת את פיסות שברי חייך פזורים בין החולות גאולה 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 ריבונו של עולם בין הצפירות בכביש לרחובות המלוכלכים בין משפחות הפשע לטלוויזיה השטחית כמו רקפות בין הסלעים הפנים היפים של הארץ מתחבאים חילקנו מגנטים שכל מי שצריך איזשהו עניין התנדבותי אנחנו פנויים חברת כוח אדם להתנדבות וזה תפס מאוד, תופס את הבנות בהרבה מאוד תחומים, אנחנו מדברים לפעמים עם בוגרות הן אומרות, השליחות בנתה אותי כמו רקפות בין הסלעים זה בעצם חלק מהערבות הדדית, אני גם חלק מעם ישראל, הוא בעצם אח שלנו. זה נותן איזושהי הרגשה עצומה כזאת שעושה משהו בשביל מישהו, שהוא גם עשה בשבילך. כל חודש אנחנו הולכים עם הילדים למועדון של הסבתות, עושים להם שמח. שמחים איתם, הילדים גם מרגישים אותנו כמו הסבתות שלהם, הם נורא שמחים בזה. לילדים הפרויקט הזה נותן המון אושר, המון אהבה. אותי ואת הילדים זה ממלא עד אין סוף. כמו רקפות בין הסלעים הפנים היפים של הארץ מתחבאים וכשהיא לפת הצריכה שמי שהוא ישכב בבוץ בתוך שוחה לא תמיד הוא תרם למדינה והוא פיתח אותה והוא באמת הוא ניסה להרים אותה ולרומם אותה ולקח את זה בתור פרט מאוד חשוב וכמו שכתוב בתפילה של המדינה שזה ראשית צמיחת גאולתנו קודם כל כדי להכיר את הגאולה אנחנו צריכים להיות בארץ ישראל ובשביל זה הוא הרים אותה בשביל זה הוא ניסה לפתח אותה. אחת מהתפילות שלמדנו והתעמקנו בהן היא תפילה לשלום המדינה. חשוב לנו מאוד ללמד את המילים של התפילה, ללמד מדוע הרב עוזיאל כתב אותה, בשביל שיהיה לנו קל גם יותר להבין אותה, להגיד אותה, להתחבר אליה. הופעה באדר, גון עוזיך, כל שבטי ולארציך, ואימנו להם מאוד חזק בחזון הזה, שבעצם אנחנו לא סיימנו, בעצם שהגענו לכאן את חזון הגאולה, אלא זה שלב אחד. והשלב בעצם הלאומי שהוא התשתיתי ליחד לבבינו לאהבה וליראה את שמך ובעצם את כל דברי תורתך. עמנואל היה לוחם בסיירת מטכ"ל ואנחנו חברנו למשפחה שחיפשה דרך להנציח אותו. חברנו לישיבת ההסדר בסדרות, משם מגיעים המלמדים העיקרים שלנו בתום יום הלימודים ומאשירים לנו את המערכת בעוד 3 שעות יומיות. אימנו על החיים של האמונה, הם אלה שהוביל אותו לשליחות הגדולה. כלומר, כשאדם יודע שיש איזשהו שליחות לעם הזה בכלל, אז בתוך המסגרת הכללית הזאת, הוא לוקח על עצמו בעצם לעשות את השליחות הכי גדולה שיכולה להיות. הפנים של אימנו, כמו שאנחנו הכרנו אותם, הם בתודעה של האויב, בעצם אחד משלהם. וכש...
היוודע להם שבעצם הוא היה משלנו ולא משלהם, זה יכול ככה להחשיד אותם רטרואקטיבית, אותם חברים שהיו אז עם אמנואל, ולסכן אולי את ביטחונם. אבינו שבשמיים, צור ישראל וגואלו, ברך את מדינת ישראל ראשית צמיחת גאולתנו. הגן עליה בעברת חסדך, פרוס עליה סוכת שלומך. ושלח אורך ועמיתך לראשיה, שריה ויועציה. ותקנם בעצה טובה מלפניך. חזק את ידי מגיני ארץ קודשנו והנחילם אלוהינו ישועה ועטרת ניצחון תעטרנו. נתת השלום בארץ ושמחת עולם ליושביה. ויאמר, כל אשר נשמע באפו, אדוני אלוהי ישראל מלך, ומלכותו בכל משלה, אמן, סלה.